אומר רבנו, ספר המידות, מי שנשמר מרועי עבודה זרה, זוכה בכל פעם לביטחון, עד שיכול לזכות למדרגה כזאת שאינו דואג מה יהיה מחר. ואפילו עכשיו אין לו כלום. הוא בוטח בקדוש ברוך הוא שמחר ישפיע לו את כל, את כל הצטרכויותיו, וממילא אין יותר שלווה ושמחה בעולם הזה מביטחון כזה. אומר רבנו, על ידי שנשמרים מרועי עבודה זרה. אבל לכאורה, בדור שלנו, מי מערער בעבודה זרה? ברוך השם, חז"ל ביטלו את היצרה של עבודה זרה, אנחנו אפילו בקושי יודעים מה זה עבודה זרה. כל שכן שלא נערער בה, כי אנחנו לא יודעים מה זה. אבל רבנו אומר שיש התלבשויות של יצרה של עבודה זרה גם בדורות שלנו. ואחד הבחינות החזקות ביותר זה חוסר יושר בענייני הממון. כשאדם לא ישר בדיני ממונות, למעשה זה התלבשות של יצרה של עבודה זרה. לכן מה שרבנו אומר, מי שנשמר מאירועי עבודה זרה, זוכה לביטחון, זה כשאדם נשמר לא לגזול ממון של חברו. להיות ישר בממון של חברו. ככל שאדם זוכה להיות ישר, יותר ויותר ישר בענייני ממון, ולא לקחת שום כסף שלא מגיע לו בוודאות על פי התורה ועל פי ההלכה, על ידי זה אנחנו זוכים לביטחון, שזה הפרנסה הכי גבוהה. לדעת כל יום הקדוש ברוך הוא מפרנס אותי, כל יום הוא ייתן לי. כל יהודי יתבונן מהרגע שהוא נולד. שים לב, דואגים לנו, כל רגע ורגע דואגים לנו. ברוך השם, הדור שלנו זה ספק אם היה מישהו שנשאר רעב, ואם כן, זה מקרים מאוד נדירים. לכולנו דואגים, לכולנו נותנים את כל מה שאנחנו צריכים, וזוכים להרגיש את זה, ולחיות עם זה בשמחה, בשלוות הנפש, באמונה, עד שנזהרים לא לחשוב כיצד לגזול ממון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.